זה כך, שלום לדודי חבקוק. שלום לך. אבל תחשוב שאולי זה לא סוכני מוסד. אולי לא. דודי חבקוק, אתה מומחה להאזנות, עבדת ביחידות המיוחדות של המשטרה הרבה שנים, נכון. ציטוטים, שמענו את הדיווחים בתקשורת לגבי המכשור שנמצא שם. זה עושה רושם של משהו מסובך או שכאן איזה פלאשלה? אם אנחנו מתרשמים רק על פי המידע שזרם בעיתונות, אני בהחלט מסכים עם קודמי בשיחה שזה לא מתאים לאנשי מוסד. מדובר בציוד למעשה שאתה יכול להשיג אותו בכל מדף, בחנות של כל... תדגים לנו אולי, אנחנו עושים איזה תערוכה. למעשה מה שיראו שנתפס שם סקנר עם מחשב. סורק תדרים. סורק תדרים, שזה נקרא סקנר, כן. שמתחבר לקום של המחשב. פשוט מה שעושה המחשב, המחשב ניסה, כן. המחשב גורם לסריקה הרבה יותר מהירה ולמאגר הרבה יותר גדול במערכת הזיכרון שלו של נתוני סריקה. מה הם סורקים עם המכשירים האלה? לאיזה טווח? כל דבר שנמצא בספקטרום באוויר ניתן ליירט אותו. כלומר מכשירי קשר, טלפונים, קשר, כל נתוני דאטה למיניהם שאתה משדר מחשב. גם כן. ניתן ליירט אותו אם הוא נמצא באוויר. הם חייבים להיות שם במקום? באיזה טווח הם צריכים להיות? הרי הם התגלו שם ממש על יד בסיס צבאי שעושה רושם שאולי לוויין היה עושה את זה הרבה יותר טוב. שוב, אנחנו ניזונים רק מדברים כן, על פי אינפורמציה שזורמת. שאנחנו לא יכולים להיכנס אליה בצורה יותר מפורטת. כן. למעשה, על מנת להאזין, אתה חייב להיות בקרבת מקום. עכשיו תלוי באיזה ציוד מדובר, באיזה סוגי ציוד קשר. אם מדובר בציוד שהוא עובד על ממסרים, אין צורך בכלל להיות באזור. אתה יכול לשבת בהילטון ולקבל את כל התקשורת. אם מדובר בתקשורת המשטרתית, אז בטח שאתה לא צריך להיות באזור. זאת אומרת, עושה רושם ממבט ראשון ושטחי ועל פי התקשורת, עבודה לא מקצועית של אנשים שהם בדרג אחד מעל חובבני, אולי. דודי חבקוק, אני מודה לך מאוד, וגם לרפי איתן, באולפן בתל אביב. תודה רבה.